ברוך הבא, תפקעת הבא. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. אנחנו נתחיל היום סובב דברי מרן השולחן ערוך בסימן קי"ב ביורה דעה. האם ניתן לקנות לחם, פיתות וכולי ממאפייה של ערבים, של גויים, מאפייה ללא כשרות? ננסה לסבר את להסביר את כל הנושא של פת גויים. כשאנחנו אומרים פת גויים זה לאו דווקא פת, זהו הדין בורקסים, רוגלחים וכל כיוצא בזה. לפני כן אני מדבר על ערבים, על נוצרים, מאפייה ללא כשרות שהערבים נמצאים שם. לא מדבר על חילונים, אני מדבר דווקא בערבים, כי ביהודי אין לי בעיה, אני אדבר גם על זה ברשותכם. לפני כן אני רוצה להבהיר, היה לי בחודש אלול שיעור באור יהודה, רבי אליהו השם ישמור אותך, בריא עולם. היה לי שיעור באור יהודה ושם דיברתי על הלכות שמיטה. ושם הסברתי מה זה היתר מכירה ומה זה לא היתר מכירה, את הצדדים שמקילים, צדדים שמחמירים. וסיפרתי שיש גנן אצלנו בבית הכנסת במבשרת ציון, השם שלו זה עובדיה דוד, הוא עובד כבר 30 שנה בכנסת, והוא סיפר לי ששמיטה שעברה לפני 7 שנים, שאלתי אותו איך אתה עובד בכנסת, איך אתה עובד? בוא תשב תלמד, השנה אין לך מה לעשות. אז הוא אמר לי שמכרו את הקרקעות, את האדמה, לאחמד טיבי. מי מכר? הרב משה גפני. ככה הוא אמר לי, ופרסמתי את זה. והנה, ליל הושענא רבה, באמצע הלילה, ברוך השם, היינו בשיעורים ממקום למקום, ואני רואה הצפה של הודעות, אנשים. מה קרה? מה המאומה? מי מת? אומרים לי, מה, לא שמעת? משה גפני בתביעה נגד הרב פנחסי, הוצאת דיבה, אני לא מכרתי את החמץ. אצל אחינו האשכנזים, את הקרקע, יותר מחירה. אצל האשכנזים, יותר מחירה, יותר גרוע מחילול שבת. מחילה, זה דיבה? הפוך. הוא הציל שלא יעבדו בכנסת, שלא יעברו על איסור. זה נקרא הוצאת דיבה? והוא רוצה, ופפפה, שיעשה מה שהוא רוצה. אני נסמכתי על אותו אדם שהוא ירא שמיים. יכול להיות שהוא לא דייק, וזה לא הרב משה גפני, זה יהדות התורה, זה אחד אחר, אבל זה מעשה שהיה. זה היה, וזה על סמך זה, וזה לא דיבה. הרבנות הראשית מתירה את היתר מכירה. מחילה, אני יודע שאצל אשכנזים זה חילול שבת, אבל עם כל הכבוד, אנחנו לא, זה אני חייב להסביר ולהעביר, אמרו לי תתנצל, מה נתנצל? מה יש להתנצל? שילך להוצאה דיבה, שילך להרכאות, מרים יד בתורת משה, שילך, טוב, בואו נחזור לעניין. שילך את דין תורה. טוב, רבותיי, אסרו לחם שאופה אותו גוי, חכמים, גמר מסכת עבודה זרה, אסרו פיתן, אסרו לאכול את הפת שלהם משום שמנן, שמנן משום יינם, יינם משום בנותם, בנותם משום דבר אחר, זה גמרא מפורשת. פוסק מרן השולחן ערוך, אסור לאכול לחם שגוי אפה אותו. סיבת האיסור מהי? משום חתנות. שאם היום אתה אוכל את הלחם שלו, מחר מחרותיים אתה תיסע את הבת שלו. חכמים רצו לעשות הפרדה בינינו לבינם. נכון שכיום בשנות 2000 הערבים נמצאים בשכונות שלהם, היהודים להבדיל בשכונות שלנו, ואין קשר. מה הקשר? אבל גזרה זו גזרה, אנחנו לא יכולים לשנות. גוי שאופה פת, ללא שיהודי בא והשתתף, כפי שעוד מעט נסביר, הפת אסורה. למה? משום חתנות. גם אם אותו מוחמד אין לו ילדים מרצון שלא יהיו לו, מה הדין? אסור. למה? הוא גוי.
גם אם הוא בתהליך של התגיירות, בתהליך שהוא הולך להיות גד יהודי, פתח תיק, הולכים להכשיר אותו עוד מעט, שר הדתות, אנחנו לא, כל עוד שהוא לא טבל, כל עוד שהוא לא התגייר, כדת וכדין על פי ההלכה, מה הדין? אנחנו גוי, הוא גוי מבחינתנו, והפת שלו אסורה, נקודה. כן. מאפייה גדולה, אני אדבר עוד רגע, כן. אני אדבר על המאפיות, כולכם צודקים בשאלה. בא מרן השולחן ערוך ואומר, האיסור הזה נאמר בין בפת פלטר. מה זה פת פלטר? פת שהגוי עפה לצורך מחר. אין לי שום קשר עם הגוי, אני בא, קונה לחמניה, נותן לו 2 שקלים והולך הביתה. מה לי ולבת שלו? אומר מרן, גם זה לא. לכתחילה לא. אלא אם כן, אין לך. במרחק דלת מילין לפניו, מי לאחוריו, כמו בלכות נטילת ידיים, מותר. אבל אם לא, תחמיר. הרמה, האשכנזים אומרים, לא. גם אם יש לי פה מאפיית בדץ, ופה יש לי מאפיית מוחמד, אני יכול לקנות ממוחמד. למה אני יכול לקנות? כי כל האיסור בפת בעל הבית, שאותה פאטמה אהבתה לבני משפחתה. אבל אם אני לא מכיר את פאטמה ואני בא וקונה לחמניה והולך, אין איסור. ככה אומר מי? הרמה. רק בעשרת ימי תשובה להחמיר. אבל לדעת מרן לכתחילה צריך להחמיר. כל זה, רגע, תנו לי לסיים. כל זה כאשר יהודי לא עשה 1 מ-4 פעולות. איזה פעולה? או הדלקת האש, או הכנסת הפת, או חיטוי בגחלים, או מה? או השלכת קיסם. 4 פעולות. שאם יהודי עשה 1 מהפעולות הללו, אין לי בעיה של פת גויים. עכשיו אני מסביר את מה שרציתם לשאול. מה קורה היום במאפיות? במאפיות עם כשרות, כשרות טובה, יש גם אפילו ברבנות רגילה, יש משגיח, שהוא מדליק את התנורים בבוקר, זה הדלקה על ידי יהודי, גם אם הגוי הכניס את הפיתות, גם אם הגוי עשה וכו' וכו', אין לי בעיה כהדלקה על ידי יהודי. עוד דבר, אין הבדל בין אשכנזים לספרדים, זה לא כמו בישול, לספרדים מותר די בהדלקה, לא כמו בישול עוד הפעם, די בהדלקה, ולכן אם יהודי הדליק את התנור, זה מספיק. אז השאלה, עכשיו אני יכול לקנות לחם מהכפר הערבי או לא? לא. למה לא? הדלקה לא הייתה לידי יהודי. אבל אני אשכנזי. אני אשכנזי שרוצה לתבוע את הרב פנחסי בהוצאת דיבה. אז מה אתם אומרים על זה? האם זה מותר לי? התשובה, לא. אסור, גם לאשכנזים אסור. למה? כי בימינו, שנת תשפ"ב, זה, כשאופים לחם, זה לא כמו בזמן חז"ל, קמח ומים, ודיברנו על זה לא פעם, זה תוספים של שמן, תמציות, משפרי אפייה, ובחוץ לארץ מורחים את התבניות בשומן מן החי, ולכן אין היתר היום. אדם שטס לדובאי, טס לאיכה, לצ'באב, נוסע לכל מיני חור, בעולם אתה לא יכול לאכול את הלחם של הערבים, של הגויים, של המוסלמים, של הנוצרים, של הבודהיסטים, לא משנה מי, הוא גוי, אין היתר. אין היתר. בגלה שמוכרים ליד הכותל, שם בשער העריות, האם אפשר לקנות? גם אני ראיתי את זה. בגלל זה שהייתי בכותל, זכיתי, ראיתי את זה, אמרתי אני אדבר על זה. מיד בהזדמנות הראשונה, והנה. אין היתר לקנות את הבייגלה של הערבים. א', כי אנחנו ספרדים, ויש לך במרחק של כמה מטרים, בגאולה, במאה שערים, תקנה לחם יהודי, לדעת מרן. וגם אם אתה אשכנזי, אין היתר. למה? כי החומרי גלם, אתה לא יודע מה הכשרות שלהם. כמו שרבי בנימין אומר, משפרי אפייה, תמציות, מה הכניסו לך בפנים? אללה יודע, זה א', ב',
ניפוי הקמח. נכון שאנחנו בדיעבד מקילים, אבל מי ניפה את הקמח? נכון שגוי פטור מהפרשת חלה. מה הוא שם באותו תנור, השם יודע? לכן, היום לא, אין שום יותר. גם אצלנו במבשרת הייתה תקופה, השכונה ששם אני נמצא, זה נקרא שכונת עין חמד, בסמוך לאבו גוש, השכונה הכי צמודה לאבו גוש, והרבה יהודים היו יורדים לכפר, וקונים ממקומות לחמים, בגטים, משהו, לכבוד שבת. מה צוצו? הורים לי, מה הבעיה? זאת הבעיה. הבעיה זה החומרי גלם. נכון שפה בקו הירוק יותר קל, אבל לא, אנחנו לא מקילים בדבר הזה בכלל. כן, מי רצה לשאול? נכון, זה נאמר, נכון מאוד, זה מדובר לגבי פת פלטר שהיה ביזד, והיה לא יודע איפה, שקמח ומים, כן, בהגעות כתוב יזד, קמח ומים, שאני רואה שזה קמח ומים, אין לי בעיה, כל הבעיה מה היא? כאשר היום במקומות הלחם, אם זה היה קמח ומים, תוך יום אחד נתייבש. והוא ברוך השם מחזיק לך 3-4 ימים. יש חומרי אפייה, חומרי התפחה, תמציות, שמן ועוד, לכן לא להקל בזה. אלא אם כן נכנסת ובדקת וראית, כן. במרוקו. איפה עוד היית? בטורקיה, באיזמיר. זכותו תגן עלינו, כן, ומה ראית? מה רואים משם שלא רואים פה? כן. נכון. שמה? כן. מדליקים לו את התנור. מצוין. תנאי בני גד ובני ראובן, בסדר גמור. אם עשו איתו תנאי, כמו שאתה אומר, הקהילה היהודית באזמיר. לא, לצערנו הרב לא. יש מאפיות עם כשרות, אבל לא. אף אחד לא שותף איתו ושום דבר. אני אומר, לכתחילה צריך להחמיר. טוב. לא יודע. הלאה, רבותיי, אם יהודי בא למאפייה, יהודי מומר. מומר לצערנו הרב שחלילה לא שומר שבת, אין לנו בעיה באפייה שלו. למה? היות והוא יהודי, עוזרת בית, גויה. צריך לדאוג שמי שידליק את התנור, מי זה? בעל הבית. יהודי, אחרת אסור לה לאפות שום דבר, גם אם כל החומרים בדץ, זה גזרת חזל ואסור. כל מה שאנחנו מדברים מדובר על פת מחמשת מיני דגן, חיטה, שעורה, כוסמין, שיפון ושיבולת שועל, אבל אם הפת מקמח תפוחי אדמה, הפת מקמח חומוס, קמח טף, כן? אין בעיה. למה? כי גזירת חז"ל הייתה רק בחמשת מיני דגן. כן, מה כבודו שואל? בתאבון. יופי. כבודו יבדוק קורונה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כן. למה? מה אתה רוצה שאני אעשה? רבותיי, שאנחנו אומרים פת גויים, מדובר לאו דווקא בפת, גם בקורוסונים, גם בבורקסים, והיו מקבלים את זה בצקים מוכנים, צריך לדאוג שהיהודי ידליק את התנור. אם אני מגיע למאפייה של ערבים, ואני רוצה לקנות בורקס, והוא אומר לי שהבורקס הבצק של בדץ,
אני לא יכול לקנות איות, ומי שהדליק את התנור הוא לא יהודי. אלא אם כן אתה נמצא בחוץ לארץ ואין לך פת של יהודי, זה משהו אחר. עכשיו, יש כאלה שהולכים בפרט בדרום, יש פת בדואים, יש מעל בדואי, ושם אתה יושב על הרצפה כמו תשעה באב, והם עושים לך לחם, לאפות כאלה, עם קוסטה. האם זה נקרא אמן? האם זה נקרא פת של בעל הבית, ואין היתר לפת בעל הבית? או זה נקרא פת פלטר, שאם אתה אשכנזי אתה יכול לאכול שמה? הבאנו בספר, הקשרות למעשה, שמעיקר הדין זה פת פלטר. למה? הם לא ייתנו לך לשבת שם בחינם. הם רוצים שתשלם. נכון שהם לא גובים את התשלום מראש, אבל אתה אמור לשלם, ולכן מעיקר הדין. והרב בן ישחי עליו השלום יחמיר בזה. כמו פת בעל הבית, אתה יושב אצלו בבית. לכן אם אתה מגיע לכזה מקום, תשים קיסם, תשליך קיסם, תעשה משהו, ואז... אז תזרוק קיסם! לא משנה, לא משנה. אומר מרן, ברגע שזרקת קיסם, ומעכשיו הוא אופה בשבילך, זה מועיל. זה פת ישראל ומועיל. נכון, לא, זה לכתחילה. עכשיו, לא, שימו לב, פת שנלושה בהרבה פעמים, הרי יש סומסום על הלחם, מי שאל על הלחם של השמה בשער העריות, יש סומסום. איך מדבקים את הסומסום? עם ביצה, או הרבה פעמים עם סוכר. אותה מברשת, אני לא יודע מה מרחו על זה לפני כן, מי בדק את הסומסום מחרקים? חברים, צריך זהירות בכל הדברים הללו, שלא יהיה לנו בעיות בכלל. יש דבר שאנחנו צועקים על זה בהרבה מקומות, וצריך, הייתי גם באשדוד בכל המועד ואמרתי את זה, ואני אומר לכם, אדם הרבה פעמים הולך למאפייה יהודית, כשרות של הרבנות המקומית, והוא רוצה לקנות בורקס, רוגלח וכו'. עכשיו, באותה מאפייה, מה שקורה היום בכל התנורים, אתה פותח את דלת התנור ומפסיק לעבוד. מפסיק לעבוד. אתה סוגר, חוזר לעבוד. אז יש לי פה בעיה, מה תבואו ותגידו לי, פת גויים, זה לא עשרת ימי תשובה וכו', זה לא נכון. אומר מרן השולחן ערוך, אם הבעלים יהודי, הבעלים של המקום יהודי, ומי שאפה את הלחם, את הבורקס, את הרוגלח וגוי, שימו לב טוב, אין היתר לפת. מרן מפורש בקופיות בית סעיף יוד. אין היתר לפת. לכן, אם אתה בא לקנות עכשיו בסופרסל, וכאלה מקומות, תשאל אותם, האם יש לכם נר תמיד? מה זה נר תמיד? שכל הזמן התנור דלוק, מכוח ההדלקה של המשגיח בשבע בבוקר, אם הם אומרים לך לא, אתה לא יכול לקנות שם. הרבה פעמים, כמו בקניונים, יש הפסקות חשמל. הפסקת חשמל, ברגע שצריך לדאוג, שלא ירים את החשמל ערבי. מי שירים את החשמל זה יהודי, כי אחרת זה שוב בעיה של אפייה של גויים. למי זרוקי? אין החנמי, אבל בתנורים שלנו אין קיסם. תנורים החשמליים אין קיסם. אלא אם כן, אנחנו נקל כדעת הרב בן ציון בחשמל, אבל מעיקר הדין צריך זהירות בדבר הזה. יש היום תנורים שאפשר להדליק אותם על ידי טלפון חכם. מה זה טלפון חכם? לא עליכם, אייפון. הם מדליקים אותו משגיח, לא יודע אם הוא נוטל ידיים או שהוא עוד לא נטל ידיים, מדליק את התנור עם הטלפון שלו. האם זה מועיל או לא מועיל? מעיקר הדין, רוב הפוסקים דעתם שזה מועיל. שעון שבת, מועיל, מועיל, גם כן. יש לנו מקומות, הם ב-3-2-3 לפנות בוקר. איזה משגיח יקום ב-2-3 לפנות בוקר? שמים שעון שבת שידליק את התנורים. יש לנו את הבעיה הזאת לפני חנוכה. הרבה פעמים הסופגניות, לכן צריך זהירות. בסופגניות אנחנו מחמירים, לא די בהדלקה של יהודי, שם זה כבר בישול.
שם צריך שמי שיוריד את הזופגניות למתגנת, לשמן, זה יהיה יהודי, אנחנו בני ספרד הספרדים. יש דגני בוקר, אתם יודעים מה זה דגני בוקר? צ'יריוס, מה שמגיע מחוץ לארץ. וזה מחמשת מיני דגן, האם יש פה פת גויים? חמשת מיני דגן, מי יפה את זה? פת גויים או לא? נחלקו הפוסקים בדבר הזה, הפשטות שאין לזה תואר לחם לדגני בוקר, אפשר להקל מבחינת פת גויים. יש לי בעיה עם הדגני בוקר החלבי, למה? כי אם זה קשרות שכמו של OU, הרבה פעמים זה הפקת חלב נוכרי, ולכתחילה אנחנו מחמירים בזה. לכן זה זהירות. היה לנו מקרה, אומר מרן השולחן ערוך, אם הגעת לעסק, ואתה שואל מי הדליק את התנור יהודי גוי? מי הכניס את הפת גוי? הכל גוי. האם יעזור שהמשגיח יחבא את התנור, ויחזור וידליק, או לא? הפת כבר נמצא בתנור. הפת נמצאת בתנור. או, אומר מרן השולחן ערוך, אם הפת אפויה כל צורכה, לא יעזור שום דבר. אבל אם הפת, צבע שלו חיוור, לבן, עדיין לא 100%, מה הדין? מועיל לעצור את הכל ולעשות פעולה של היהודי, אין בעיה בדבר הזה. בבישול כן, ומחמירים יותר, בוודאי. יש היום הרבה מאפיות שעושים התפחה של הבצק לפני האפייה. האם אפשר שגוי, יש להם תנור, מתחת לתנור יש להם תא התפחה. שמים את הבצקים שם שיתפיח. נכון. האם מועיל שגוי ישים בהתפחה? כתבנו בספר שכן, אין בזה אפייה. זה לא ראוי לאכילה, אין בזה אפייה. שאלו אותי, האם יעזור שהפת אפויה כל צורכה, יהודי יעשה מזה צנימים. אז כאילו הוא עושה פה משהו אחר. הבאנו בספר שכדאי להחמיר, אבל נחלקו בזה הפוסקים. יש בייגל אמריקאי, אתם יודעים מה זה בייגל אמריקאי? שכשזה יישא בצק, נותנים אותו בתוך מים רותחים ואחר כך אופים אותו. שמים אותו במים רותחים. האם מועיל שהערבי ישים את הבצק במים רותחים או לא? כתבנו בספר היות וזה לא ראוי לאכילה, כמו שרבי בנימין אומר, אין לנו בעיה בדבר הזה ומותר. אבל הבגל הזה תבוא ותשאל בדיוק על הכשרות, על הפרשת חלה, ניפוי קמח. זה לא פשוט ללכת ולקנות. מה יש בלחמניה? לחמניה, מי ניפה, מי הפריש חלה, מה הכשרות? צריך לשאול את הדברים הללו, לא לרוץ ולסמוך. כן. מה העניין, מה שמיטה להר סיני? אני מדבר על זה בלי נדר מחר במוסיוף, כבודו יבוא בזמן, אנחנו נדבר על הפירות והירקות, מה אפשר לקנות או לא. שיגעו אותי בטלפון עם אנשים, שיגעו אותי על כל מיני ירקות שכתוב עליהם יותר מחירה, כתוב עליהם אוצר הארץ, כתוב כל מיני כאלה, האם אפשר או לא. אני אגיד לכם במשפט אחד, כדי שלא תהיו סקרנים. דעת הרב עובדיה עליו השלום, כדעת רוב הראשונים, שכל ירק שגדל בשישית, כמו כל המלפפונים והגווניות שיש לנו היום בשווקים, הכל גדל בשישית. גם אם הוא נקטף בשביעית, אין איסור ספיחין. מה כן יש? קדושה. לכן עושים יותר מחירה שלא יהיה קדושה. אבל אני לא סומך על יותר מחירה, אין בעיה. גם אלה שמחמירים ביותר מחירה, דיברתי על זה בכמה מקומות, והייתי שבת בחצור הגלילית, אנשים פתחו עיניים, מה באמת? כן. אנחנו אפילו, אתה רוצה להחמיר ביותר מחירה, עד אמצע כסלב, עד חנוכה, אין לך בעיה במלפפונים, בעגבניות, בכל הירקות שמגיעים, חסלת, נקים וחרקים, אין בעיה. מה שכתוב ביתר מחירה זה לגבי הקדושה. גם אם אני מחמיר ביתר מחירה, זה אדם שעובד בקרקע, זה אני מחמיר, לא רוצה. אבל פה זה גדל בשישית, זה בסך הכל עשו יותר מחירה שלא יהיה קדושה. אין בעיה, לא צריך להילחץ עד אמצע כסלט.
אז תקנה, לכבוד החג תקנה, הקדוש ברוך הוא מחזיר. אה. כי זה מגיע מטורקיה. נכון, כי זה מגיע מחוץ לארץ. ידידי הטוב, הוצאות החג חוזרות. הוצאות החג חוזרות. כל הזמן אתה צודק. כל הזמן אתה צודק. אבל הוצאות חג חוזרות. אנשים לא מבינים את זה. הוצאות חג חוזרות. נכון, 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 ברוך השם, והשם חוזר, מחזיר, אבל דע לך, קנית תכשיט לאשתך, גמרנו, אה? ודאי, שחובה לקנות, הלכה פסוקה, שצריך שמח את אשתו, צריך שמח את אשתו, אדם שמכבד את אשתו, הכסף חוזר, כתוב בגמרא, אתה יש לך אמונה או אתה כמו נוח, לא מאמין, מאמין ולא מאמין, זה הבעיה שלנו, לא מאמינים. אתם יודעים, גמרא מפורשת. אדם שהוצאות שבת, אדם שמוציא לכבוד שבת, כתוב בגמרא ומאמין בה שיחזור לו, הקדוש ברוך הוא מחזיר לו. אבל אחד שאומר, פה יחזור, לא יחזור, לא יחזור לו. תאמין, יחזור. כן. כן. אני שמח. אם אני אומר לך שאמרתי לאיזה רב אחד גדול, אמרתי לו, כבודו יודע שאין בעיה עכשיו, כי כל הירקות גדלו בשישית. ולי, מה אתה אומר? הוא לא ידע. הוא לא ידע. הנה, אני צועק. ומחר כבודו יבוא למוסיוב, בעזרת השם, ביתר ביות, ביתר ביור והרחבה, כל הירקות והנעשה. הייתי באשקלון, חילקתי להם טבלה, ממתי צריך להיזהר? נכון, אבל אחינו אשכנזים מחמירים יותר מחירה מתחילת השביעית. בלי נדר. בלי לשלם. הם שילמו, אתה אל תשלם. תפנה לרבי בנימין, הוא ידאג לגבייה. כן, כן. צדיק, אני רוצה להסביר. בוא, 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 תן לי להסביר. כרגע אין בעיה. אז בוא, תקשיב. תבואו ותשאלו אותי, הרי לימדו אותנו שירקות בתר לכיתה. ירקות בתר לכיתה, ואם כן לקטו אותו מתי? בשנה השביעית. אז איך אתה אומר מותר? נכון שלקטו אותו בשביעית, אבל בתר לכיתה לא לגבי איסור ספיחין, לגבי קדושה. קדושה יש לו. למשל, יש לי גינה, אני מגדל מלפפונים ועגבניות. ממתי זה גדל? התחיל לצמוח המלפפונים, אתה חושב שעכשיו? בשישית. מותר לי לקטוף את המלפפון? כן! רק תשמור, נשאר חצי מלפפון, תשים בניילון בעוד, ניילון בקדושה, תעשה פח שמיטה. אבל בשוק, מה הם יעשו? יכתבו קדושת שביעית, איך הם יעשו את זה? עושים יותר מחירה להציל אותך, שלא תיקשל בקדושה, שלא חלילה לזלזל בזה, זה הכל, לזה מועיל את המחירה, גם לא זה, אין בעיה בית המחירה, חברים, התקלקלנו מאחינו האשכנזים, צריך לקרוא לילד בשמו, גם אם אדון גפני בכנסת שומע אותנו, התקלקלנו מאשכנזים, כן, צריך לקרוא לילד בשמו, מעיקר הדין מותר לאכול את המחירה, להפסיק להתחבות, מעיקר הדין מותר, אלא מה? בן תורה רוצה להחמיר, תפדל, תחמיר, כן. גם פירות? לא עכשיו, עכשיו אין לבעיה בפירות. אני סיפרתי ואני אספר שוב, וסיפרתי את זה גם בכמה מקומות שהייתי. הרב עובדיה עליו השלום. יש יהודי, היה יהודי עליו השלום נפטר, בשם יום טוב, אתם יכולים לבדוק את הכל, יום טוב חיים. יום טוב חיים הזה, יהודי צדיק בעל צדקות עליו השלום, מדהים. הוא היה, הייתה לו חנות ברחוב עזה.
היום הילדים שלו מנהלים את זה. חנות שכל מלפפון, לא בשביל הפרסים, כל מלפפון 100 שקל. אני צוחק, אבל קונה שם הנשיא, שופטים קונים, משהו, משהו, משהו. כל מלפפון, בוררים את המלפפונים שמוכרים. בפירות, איזה פירות. הוא היה עליו השלום, שיבדל לחיים טובים, אמור אבי, היה מוריד קרטון ברחוב הקבלן. אחד אצל הרב עובדיה, ואחד אצל אבא. כל יום שישי. בשנת שמיטה, הוא היה ממשיך להוריד, והיה שם, וזה היה הכל יותר מחירה. אתם יכולים לבוא ולהגיד לי, כן, הרב עובדיה בטח לא אכל. אני לא מאמין, ואני מאמין שהוא כן אכל. בסדר? ברור. ברור לי שהוא אכל. טוב, הלאה. פתאום כולם נהיו, פתאום. אני אומר, מעיקר הדין מותר. מתי, עד מתי נהיה בגלות אשכנז? זה גלות אשכנז, זה מה שאנחנו נמצאים עכשיו. מנסים להתחבות. אה? לא נעים לי לומר? כן. עכשיו הוא התחיל להחמיר וכו וכו. כן? אבל מה, יזרוק את זה? אבל אני לא אומר, אבל תשאל אותו. תשאל את מור אבי שיחיה. באמת, אני אומר, מה קורה? מה, יותר מחירה? אוי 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 אוי! טוב. נכון, נכון, יפה מאוד. אז העגבניות שיש היום בשוק, הם גדלו, מתי הם התחילו לצמוח? בשישית, אומר חכם עובדיה, אין איסור ספיחים, זה גדל בשישית. התחיל לגדול בשישית, מספיק. עד חנוכה אין לנו בעיה. מחנוכה אתה רוצה להחמיר, תחמיר. עכשיו, בצל יבש, תפוחי אדמה, בטטות, חצילים, ודאי שאין בעיה גם יותר מזה. אבל מתי יהיה לנו בעיה? שנה הבאה, בסוף שנה הבאה, בשמינית. הרי זה ממשיך עד חנוכה, שוב, זה גדל בשמינית. בסדר, אבל שנדע, לא, למה כל הרבנים מתחבים? כל אחד פוחד להגיד את האמת. תפסיקו לפחד. טוב. עיוול נוכרי מצוין. הכי טוב. אתה יכול... עיוול נוכרי, אני חייב לומר את האמת, גם זה אשכנזים בבני ברק החמירו כדעת החזון איש, אם זה גדל בארץ ישראל, החמירו. הרב אלישיב סובר שמנהג ירושלים כן לאכול עיוול נוכרי, אבל עיוול חול, לכל הדעות אין בעיה. עיוול חול, חוץ לארץ, אבל הם נראים, כל מלפפון נראה כמו שעבר את הצונמי. אתה יודע איך נראה מה שעבר צונמי? ככה זה נראה. אוי תתה, הלאה בואו נמשיך. אמרנו שפת גויים בזמן הזה לא להקל, א' בגלל ניפוי קמח, ב' בגלל העירוב חומרים של השמן, מרגרינה וכו', והתבניות וכו'. עוד דבר חשוב, בחוץ לארץ בגלל איסור חדש. איסור חדש, בחוץ לארץ מקילים באיסור חדש. אנחנו מחמירים כדעת מרן השולחן ערוך, לא מקילים בדבר הזה. נכון, הרבנות הראשית לא מאשרת לייבא קמחים באיסור חדש, אבל יש כשרויות שמקילים בחוץ לארץ באיסור חדש. לכן צריך זהירות, איפה שיש קמח, רגישות לגלוטן, תדעו שיש שם קמח, והרבה פעמים זה בעיה של איסור חדש, צריך זהירות בדבר הזה, צריך זהירות. טוב, נאמר דקה שתיים, מה? בירה, הבירה, כן, הבנתי אותו. הבירה זה בעיה של איסור חדש. אם יש כשרות, אז זה בסדר. אם אין כשרות לבירה, הרבה פעמים זה בעיה של איסור חדש. כרגע זה בסדר, אבל עוד מעט שיתחיל להיכנס החורף, זה איסור חדש. כדאי לקנות בירה עם כשרות. בדיעבד, גם מי שישתה את זה, גם בלי כשרות, אפשר. עדיף לכתחילה עם כשרות, לא יעמוד. טוב. רבותיי, אנחנו, יש אדם, תלמיד חכם חשוב בירושלים, קוראים לו הרב אשר וייס. כן, כן, תודה רבה. הרב אשר וייס,
רבו בא לשפע חיים מצנז. שהוא היה צעיר, הרב אשר וייס, הוא היה אצל רבו בסליחות, בראש השנה, עשיתם את תשובה, יום כיפור, בסוכות. כבר זהו, נגמרו הימים הקדושים, ההתעלות הרוחנית. הוא בא לרבו, אמר לו, כבוד הרב, איך ישרו חג באבותים, איך אנחנו שומרים את כל הימים הגדולים הללו שהתעלנו? אמר לו הרב, תקשיב, פעם היה על ידי משל, אתם יודעים שאדם לוקח תרופות, זה בריא לזה והורס משהו אחר. זה יכול להיות, הגמרא מפורשת, הגמרא אומרת בריא ללב ולא טוב ומזיק לעיניים, כל דבר הוא טוב לדבר אחד, מזיק לדבר אחר. היה אדם בעיירה, לא עלינו חולני, והיה רוקח, היה רופא, מסדר לו, זה טוב לזה, זה לא טוב לזה, מסדר לו את התרופות. יום אחד הרופא אומר לו, תקשיב, אני נוסע לכמה חודשים. מסכן זה החולה, התחיל לבכות, אמר לו, ומי יטפל בי? ומי ידאג לי? אמר לו, חשבתי עליך, מצאתי לך תרופה, שהיא כל יום תיקח ממנה, אתה מסודר, אין לך בעיה. שמח שמחה גדולה. אומר האדמור לרב אשר וייס, אומר לו, תקשיב, הקדוש ברוך הוא נתן לנו שופר ועשרת ימי תשובה ואת כל הנושא הזה של חג הסוכות, אבל שיצאו הימים הללו נותן הקדוש ברוך הוא משהו שזה ניקח איתנו לכל השנה, ומה זה? תורה. תורה, סיימנו את התורה אתמול והתחלנו אותה. אומרת הגמרא, אדם שעוסק בתורה, ייסורין בדלין הימנו. ייסורין זה לא דווקא ייסורי גוף. כל אחד והייסורין שלו. תעסוק בתורה. אומרת המשנה, מקבל על עצמו עול תורה. מעבירין ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. לא הכוונה שתהיה אברך, עכשיו תשב כל היום בישיבה. לא. עול תורה זה באופן קבוע שיעור תורה. עול תורה זה לקחת ספר בקביעות. עוד מעט לילי שבת, נכון רבי אליהו? לילי שבת ארוכים, תקנה לך ספרים, תשב תלמד על הפרשה, בהלכה, משפחה. זה התורה, זה הסגולה שלנו לכל השנה כולה. אומר הקדוש ברוך הוא, בסדר, אין עכשיו את הימים נוראים, אבל קחו משהו שיכול לעזור לכם הלאה. משהו שיכול, מה זה? זוהר התורה. נכון, אבל שילמד גם משהו שהוא מבין. יש ספר מעם לועז, מסביר לך על הפרשה, תענוג מהמדרשים. היה ראשון, רבי קולי, הרב קולי. אני אומר, בואו ננצל את זה, נתחזק בלימוד תורה, מבטיח לנו הקדוש ברוך הוא, מי שעם התורה, התורה תשמור עליו. לילי שבת הארוכים, הלילות הארוכים. יהי רצון שנתחזק בלימוד התורה, הקדוש ברוך הוא ישמור עלינו, יהיה לכולנו חורף בריא, נשמע ונתבשר בשורות טובות, אורך חיים ושנות חיים, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, פרב על התורצות שנאמר, אדוני חפץ, למען צדקו יגדיל, תורה ויעדיר. אמן. אמן. אמן, יהי שם רבה. אמן. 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 חזקו באמצעו. כן. איך עוד הפעם? כן, כן.